רוצה לראות? זה תפוזים, לימונדה, קפה הפוך. תני לי מבאמת. כמה אסף. מאיתנו הגיע לגבורות עכשיו, במקרה זה גם אתה אח שלי יעקב. גיל 80 זה לא גיל של מה בכך, אני יודע, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, קודם כל בשמי, היית אח נפלא, חבר נפלא כל החיים שלי עד עכשיו, ואני מניח שגם תמשיך להיות כזה גם בעתיד. אנחנו מאוד אוהבים אותך, היית כיף בשבילנו, כל החברים פה שיושבים, גם אירית וגם אני, גם המשפחות שלנו, מאוד גאים בך, מאחלים לך הרבה בריאות, הרבה אושר, תמשיך מה שאתה עושה, שיהיה לך טוב בחיים, אוהב אותך מכל הלב. גם הולדת 80 זה רק פעם אחת. ושתזכו להרבה חגים. אבל אם הייתם רוצים, מזמן הייתם מחליטים. אמרתי תודה לכל החברים בשמנו, ושתזכה לחגוג לכל ולצלם. אורי, כמה אתה יכול להיות? אורי, אני רוצה להגיד תודה לכל החברים. שאני בת 80. בקרוב כפול, בכוס גבוהה עם הרבה כסף. ושנחגוג כולנו תמיד ימי הולדת ושמחות. ותודה רבה לכולם. אורי, עכשיו תצלם. כפיים. כפיים. איפה הדגל? רגע.